אז אני דודי לוי, ואני דודי לוי מהתסמורת הקטנה. זה הרכב שאנחנו קוראים לו התסמורת הקטנה. הוא מורכב מצ'לו, בזוקי אירי, גיטרה חשמלית שאני מנגן ופסנתר. נגנים, האמת שגם נגנים וגם אנשים מקסימים. ולקחנו את הקבוצה מהרפרטואר שלי, שירים שבחרתי במיוחד לתוך המופע הזה, לקחנו אותם ובעצם בנינו עיבוד. זה נורא כיף, כי זה אחר נורא ממה שעשיתי עד היום. זאת אומרת, עד היום היה תופים בדרך כלל, לא שזה היה אקוסטי, אבל זה היה מבוסס על גיטרות מאוד. ופתאום יש המון כלים. המון, המון, המון עולמות של כלים. היום יקרו דברים טובים.